הגיע סרקיט חדש לדוושות, זאת היא דוושת הגז. נחליף את ה-USB הזה שיושב כאן מאחורה. דרגים פה, קטנים האלה, נחל בשתיים, קטנים. קטנים את חלק התחתון הזה, שהוא יוצא מפה מלמעלה. מאלה, יאללה, בואו נתחיל בעבודה ונעשה. טוב, את החלק הארוך יותר הצלחתי, זה כבר החדש. ונשים את זה פה, נקווה לטוב. אתם לא תאמינו, אבל וואלה, הצלחתי. זה הרכבה, יותר מאוחר אנחנו נבדוק התחברות למחשב. אני אעשה גם את הקלאץ', לא אצלם לכם כי זה מיותר ממש. זה בדיוק אותו תהליך.